אני אפתור צילם לא וידאו. לא, אני מסרטת פלא, תעשו איך שהם אוכלים. תעשי. אחר כך לא אלינו שום, אנחנו נמסור אותם כבר לא אלינו. רואים את השטח, אני לא יודע למה. הנה עכשיו רואים יפה. אם את לוחצת על המסך זה לא עושה פוקוס. היא הולכת להמליט עוד אחד, שמולי. כן, כן, אני רואה את זה. טוב, אנחנו עכשיו ב5 גורים כבר. 3 שחור לבן, 2 חום לבן. ועכשיו גוצ'י מתחילה לראות עוד פעם. השאלה היא, כמה גורים יש? השאלה היא, כמה יצאו? אני אמרתי 7. אני אמרתי בהתחלה 7. אני אמרתי 7. בסדר, נחיה. מה איתה? היא מרגישה בסדר? אני חושבת שכן. תראי לי את הפרצוף שלה. הרגל שלה רועדת, הרגל שלה רועדת. תזיז אותם. טוב, אנחנו עוצרים עכשיו. אני עוזרת לך, תראה, הוא דבוק. הוא מותק מצא פתמה, אפשר לזוז. עזבי אותו. זה יכול לקחת לפעמים הרבה זמן. אותו, ישר אותי. לפעמים זה לוקח גם הרבה זמן. לא מוותר זה. הוא מצא פתמה. הוא תפס פתמה, מותק. וואח, הוא נתלה, מותק. לא יעזור כלום. טוב, אני יוצא.